למה הבנדנה? האוויר פה! אבל כשאפנו מעל בתי הזיקוק באנטוורפן ורוטרדם לא שמת מסכה. אירופה, איזה אוויר, איזה... זיהום! בתי הזיקוק פה נקיים הרבה יותר מבאירופה. נכון, גם אני חסידה של האזור הזה. הכל בזכות בזן המתחדשת. תוריד, תוריד את הבנדנה. וואלה! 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 השקענו יותר ממיליארד שקלים כדי להפחית כ-90% מהפליטות וכדי להיות מבתי הזיקוק בעלי החותם הסביבתי הנמוך ביותר במערב אירופה. בזן, מחויבים למחר, ממשיכים להתחדש.